ואני רוצה לפנות מכאן לילדים של חורף שנת 73. אתם שאמרתם בתלונה, אולי קצת עם כעס והרבה כאב, הבטחתם יונה על אשל זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם לקיים הבטחות. יש יונה על עדן החלון. אנחנו יכולים לתרוק את החלון והיא לא תהיה כאן יותר. ואנחנו יכולים לפתוח אותו ולהכניס אותה פנימה, ובהרבה זהירות, גם עם חשש, לקדם את התהליך. זה לא פשוט, זה מאוד מסובך, יש בזה סיכונים, אבל זה אפשרי. הבחירה הזאת היא בידיים שלכם, של כולנו, של כולכם. תודה רבה.